יודע שכל התינוקות מתוקים, אבל הנכד שלי יותר. מעניין גם אני חשבתי. מה זה? הנה, אנחנו נשמע את יובל. אני כשהתחלתי לעסוק בגני המקצוע, עסקתי בגני סעודיה וחצי האי ערב, עד שנסענו ללמוד עם יוסי וחגי בירושלים, ושם היה פרופסור אחד שקראו לו ורטה, והוא נתן לנו שיעור במשך שנה שלמה מה קרה בשלושת השבועות שלפני הצהרת בלפור. שנה, הוא לימד מה קרה בשלושת השבועות שלפני הצהרת בלפור, ואני זוכר שכל מה שהתנהל לי גמר השיעור, אז או יוסי או חגי היו צריכים לעשות לי מפה ככה, כי אני הייתי ככה כל השיעור, וכשנגמר השיעור הזה, נגמר הקורס הזה, אני ידעתי שאני הולך על ארץ ישראל, ולא מעניין אותי שום דבר אחר. אני הולך על ארץ ישראל, והתגלגלתי לכיוון בארץ ישראל, ובאתי לעשות את הדוקטורט בנושא פלסטינים,